בפרשת מטות אנחנו קוראים וידבר השם אל משה לאמור נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים אחר תאסף אל עמך. אומר רש"י במקום וידבר משה אף על פי ששמע שמיתתו תלויה בדבר עשרה בשמחה ולא איחר. וידבר משה אל העם לאמור החלצו מאיתכם אנשים לצבא ויהיו על מדיין לתת נקמת השם במדיין. הקדוש ברוך הוא אומר למשה שמיד אחרי המלחמה עם מדיין הגיע זמנו להסתלק מהעולם. ולמרות זאת משה יוצא למלחמה מיד. משה יכל לסחוב את המלחמה כמה זמן שהוא רוצה, לא נקצב לו זמן. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו היום, מחר, בעוד חודש. נקום נקמת. ואחר תאסף אל עמך. אם משה היה סוחב את המלחמה עוד חודש, חודשיים, אולי אפילו שנה, לא היה קורה שום דבר. ולמרות זאת מדגישה הטובה שמשה יזדרס, זה מה שרש"י אומר. אף על פי ששמע שמיתתו תלויה בדבר, עשה בשמחה ולא איחר. מבואר כאן משהו מיוחד, שמשה לא יכול להסתלק מהעולם אלא אחרי המלחמה, ולא לפניה. למה? ישוע לא יכול להילחם. הוא אמור להיות אחרי משה. מה הקשר בין שני הדברים? ביאר רבה של ירושלים לפני 100 שנה, רבי יוסף חיים זוננפלד. הפסוק אומר זה לעומת זה עשה אותם האלוקים. הקדוש ברוך הוא, כמו שאומר הפסוק, יוצר אור ובורא חושך. עושה שלום ובורא רע. מערכת של איזונים. הטוב והרע מאוזנים בעולם. והנה, באותה תקופה, השיא של הרוע זה בלעם. בלעם הרשע. כשהרמב״ם רוצה לציין את הבחירה החופשית של בן אדם, אומר הרמב״ם, יכול להיות בן אדם צדיק כמו משה או רשע כמו בלעם. הוא מסמל את הקצה האחרון. אותו אדם שנתן בשעתו את העצה, כל הבן הילוד היורה תשליחו, אותו אדם שכרגע הולך מגבעה לגבעה, ממקום למקום, איך הוא מחסל את עם ישראל בצורה מהירה ביותר. הוא מסמל את הרוע הגדול. וזה אומר הפסוק, יש איזונים בין טוב לרע. יוצר אור ובורא חושך. עושה שלום, שלמות ובורא רע. אמר הרב זוננפלד, זכר צדיק לברכה, אי אפשר להשאיר את העולם רק כשבלעם בעולם. המאזן זה משה, משה רבנו. לא יכול להיווצר מצב שמשה ימות ובלעם יישאר חי. כי היה מופר איזון, איזון חשוב מאוד בין כוחות הקדושה לכוחות הטומאה. לטובת הטומאה, דבר שמסכן את כל העולם. ולכן רק בהמשך, בפסוק ח', שכתוב את בלעם בן בעור הרגו בחרב, בסיומה של מלחמת מדיין, את בלעם בן בעור הרגו בחרב, רק לאחרי זה משה רבנו יכול להסתלק. רק אחרי זה, אחר תאסף אל עמך. ולכן, גם במצרים מצאנו את זה. מצד אחד, משה רבנו, מצד שני, החרטומים. הם מתחרים על אותה סקאלה.
אותו מאבק בין לבין. כשמשה עושה ניסים להראות שגדול השם מכל האלוהים, הם מנסים ליישר קו ולהראות שהם צודקים. בספר חיי עולם כותב הסטייפלר זיכרונו לברכה, שאנחנו מצאנו סיפורים לפני 50 ו-100 ו-150 שנה על הימצאות דיבוקים, אתם יודעים מה זה, נשמה בתוך נשמה, על שדים, על רוחות, וימינו אין לא שדים ולא רוחות ולא דיבוקים ולא שום דבר. למה? אומר סטייפלר זיכרונו לברכה, זאת ירידה. כשכוחות הקדושה יורדים, גם הטומאה יורדת. גם הטומאה יורדת. בבית המקדש הראשון היו לוחות הברית. 10 ניסים נעשו בבית המקדש. כל מי שבא לשם ראה בעליל שיש אלוקים בעולם. הם זוכרים, כתוב פרקי אבות, העשן של המזבח עלה בקו ישר, למרות שבחוץ סופות וסערות ושלגים ומי יודע מה, וכדומה. איזון. אז גם כוחות הטומאה היו חזקים. היו נביאים. היו נביאי שקר. היו נביאי שקר. לאחר חורבן בית המקדש הראשון, ביקשו חכמי הדור, דרשו שהקדוש ברוך הוא יבטל את העץ הרע של עבודה זרה, ואכן זה בוטל. אבל כתוצאה מכך בטלה הנבואה. מסוף בית ראשון אין נביאים, אין נבואה. נשארו עוד 2-3 נביאים שהיו נצרכים כדי ללמד הלכות מסוימות בבניין הבית השני. חגי, זכריה ומלאכי. לאחר שסיימו את תפקידם, בנו את בית המקדש, גם הם הלכו לעולמה. למה בבית שני נביאים? ביארו רבותינו, בגלל שאין גם עבודה זרה. יהיה כאן חוסר איזון. יסוד התורה, תזכרו תמיד, בחירה חופשית. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל בחירה חופשית. וכדי שתהיה בחירה חופשית חייב להיות מה שקוראים fair fight, משחק הוגן, מאבק הוגן. מאבק הוגן פירושו כששני הכוחות שקולים, וככה זה בכל תחום שהוא. בכל תחום שהוא, אנחנו לא נשים לתחרות שחקן שחמט אלוף העולם מול איזה סתם חובב. הוא חייב להיות פרטנר שווה ערך. זה מאבק. זה לעומת זה עשרת המלוקים. ממילא, אם ביקשו חכמי הדור, התפללו וצומות, שיצר הרע של עבודה זרה ילך, חייבים לבטל את הנבואה. כי אם יראו נביאים, קדושי עליון, ובצד השני אין יריב, ברור שהם מנצחים. ברור שהם מנצחים. ולכן זה גם כן בוטל. לא יכול להיות שישאר בלעם בעולם ולא יהיה משה. הרוע ינצח. וחייב להיות בכל ההיסטוריה, מהאדם הראשון ועד ביאת גואל צדק, מאבק צמוד. זה מה שאמר הרב זוננפלד. וכשאנחנו באמת נתבונן, שוב, מקוצר הזמן, אני אתן רק כמה נקודות והערות. והאמת שאפשר הרבה יותר. בואו נראה מההתחלה. אברהם אבינו, אבי המאמינים,
שהפסוק בספר יהושע מכנה אותו האדם הגדול בענקים. ככה מכנה אותו ספר יהושע, הגדול בענקים. אבי האמונה לא רק בעם ישראל, גם בגויים, הנצרות והאסלאם. מייסד המונותאיזם, האמונה באלוקים אחד. בזמן מי הוא חי? נמרוד. כשנמרוד מייצג את האנטיתזה, הוא מורד באלוקים. קם נמרוד בצורה מודעת ובנה את מגדל בבל, זה נמרוד. מה זה מגדל בבל? הוא מכריז מלחמה נגד אלוקים. אנחנו לא צריכים אותו. אנחנו ננצח אותו. אנחנו שוב רואים שני כוחות מאוזנים, בעלי עוצמה אדירה. והשיא של המאבק מגיע כשנמרוד זורק את אברהם לאש. והקדוש ברוך הוא עושה לו נס והוא יוצא מתוך האש. זה השיא של המאבק. זה לעומת זה עשרת המלוכים. וככה אם נמשיך לאורך ההיסטוריה נראה את הדברים בעליל. בפרקי אבות מוזכר שמעון הצדיק משיירי כנסת הגדולה. הוא הגדול המנהיגים הרוחניים בתקופת הבית השני, מיד בהתחלה. ומסופר עליו בגמרא דברים נפלאים וגדולים עד מאוד. שמעון הצדיק. בזמנו היה אריסטו, שבנה את כל התזה של הכפירה בעיקר. בסודות האמונה שיש לאדם נשמה, שיש בורא לעולם, שיש עולם הבא שהיו מקובלים על רבותיו, אפלטון ורבו סוקרטס, הוא עקר אותם. לכן קורא לו הרמב"ן, בלי להזכיר את שמו, היווני האכזר, שאמר שמה שלא רואים לא קיים. אנחנו שוב רואים שתי מערכות. האחת בצד הקדושה והאחת בצד הטומאה. ולכן כל מי שמתבונן, ותכף תראו פרטים נוספים, הוא רואה שכל ההיסטוריה מונהגת על ידי אלוקים. כי רק הוא יכול להוריד נשמות שוות ערך לצד הזה ולצד הזה. רק הוא. כן, המאבק הגדול שמתחולל בעולם בין התפיסה האריסטוטלית, שהרמב״ם מקדיש חלק גדול מאוד בספרו מורה נבוכים למאבק נגד השיטה הפילוסופיה הזאת, שהרמב״ם בעצמו כותב שלא חכם כמו אריסטו, כל מה שתחת השמש אין חכם כמוהו, ומה שמעל השמש אנחנו יודעים יותר טוב, כותב. וגם במדע, בהיסטוריה של המדע, עד היום מקובל אריסטו כגדול הגאונים בהיסטוריה האנושית. ובצד השני, שמעון הצדיק, משיירי כנסת הגדולה. ואנחנו רואים סימטריה בכל הזמן. אם אנחנו נעשה קפיצה של אלפי שנים, כי לא אעלה אתכם בשמות שלא מוכרים, אם נעבור לתקופה לפני 250 שנה, אבי ההשכלה המודרנית, משה מנדלסון, שכל הדעות הוא היה גאון עצום, שלא תהיה לכם טעות, גאון עצום, כל קנה מידה, והוא זה שהתחיל לערער את כל האמונה, נקרא אבי תקופת ההשכלה. שלמרות שהוא היה אדם שומר תורה ומצוות, קלה כחמורה,
והיה תלמיד חכם, הוא התכתב בהלכה, יש מכתבים עם רבי יעקב עמדין. כל הבנות שלו התנצרו. נסתכל בצד השני, נראה פתאום קמה תנועה חדשה. קם אדם גדול, הבעל שם טוב, זכרונו לברכה, ומקים תנועה חדשה. איזון. הבעל שם טוב ותלמידיו הקדושים מצד אחד, מנדלסון ותלמידיו מצד השני. אומרים, זה לא איזה שהם דמויות אזוטריות. אנשים עוצמתיים בשני הצדדים. יכול להיות שזה מקרה? ברור שלו. ברור שלו. כאן וכאן. ושוב, אני לא רוצה להאריך, כי אני יכול להציב שמות דומים גם בעולם של הגויים. גם בעולם של הגויים התחיל להתחולל עוד לפני כן, מה שקוראים תקופת הרנסנס. מאבק בין אמונה לכפירה. שם זה תחת הדגל של הנצרות מול האנטיתזה, אבל כדי אמרת, אני לא נכנס לדבר זה. אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא שומר על בחירה חופשית. כשבשני צידי המתרס נשמות מאוד גבוהות. אנשים בעלי יכולות עצומות. כשאחד משרת את הקודש ושני משרת את האנטי, את הטומאה. הטומאה. ואז אם ניקח כמה שנים מאוחר יותר, אחרי מנדלסון נראה שמה מה זה כופרים עצומים, מתחילה תנועת הרפורמה. זה כבר לא איש אחד. זו תנועה שחרתה על דגלה לעקור את התורה. כשאותם רבנים, והם לא היו אנשים פשוטים, היו רבנים גדולים ותלמידי חכמים מפורסמים, הלכו והתירו להתחתן עם גויות, כן, ככה החליטו בוועידה הראשונה של הרפורמים ב-1841 בברנשוויק. איזה מקום בגרמניה. אפשר להתחתן עם גויה, לא חייבים לעשות ברית מילה וכדומה. ובצד השני, מי לנו גדול מרבנו אגרא ותלמידיו. זה באותו זמן, באותה תקופה. וככה אנחנו רואים שלב אחרי שלב, דור אחר דור. אנחנו נראה בראשית המאה ה-20. אנחנו נראה את היהודים שהקימו את המפלגה הקומוניסטית. אנחנו נראה את טרוצקי, ליאון טרוצקי, שלפני רגע קראו לו ברונשטיין, שהיה גאון עצום, עצום. מקים את ההבראי אפססקיה. מה זה? המחלקה היהודית של המפלגה הקומוניסטית, שחרתה על דגלה לעקור את התורה מן השורש. רבנים שלימדו תורה נידונו למוות. מי שמצאו אותו איזה סידור או משהו כזה, ציצית הוגלה לסיביר. בדם ואש. כשילדים מלשינים על ההורים שלהם, ובני זוג אחד על השני. ומן הצד השני, רבנו הכהן הגדול, החפץ חיים, וגדולי הדור אז באותה תקופה, רב חיים מבריסק וכדומה. מתחולל קרב עצום על נפש היהודי. הקומוניזם, וקמה תנועה דומה, בונד, שמאלנית כופרת, כולל בלאומיות היהודית, ומצד שני, חפץ חיים,
אדמו"ר מבעלז, אדמו"ר מגור, שני צדדים נאבקים על כל יהודי. לאיפה הוא ילך? ומתחולל שסע עצום בעם ישראל, בהתמודדות הנוראה בין שני כוחות. שניים אוחזים בטלית, והטלית נקרעת והולכת על ידי שני כוחות שווה ערך. תראו, שימו לב טוב, שני כוחות שווה ערך. מישהו יכול לחשוב שדבר כזה קורה במקרה? מדי שלא, כי אנחנו רואים את הסימטריה. אנחנו רואים מצד אחד את התפיסה הדרוויניסטית, כאן דרווין ממציא את השיטה המפורסמת שלו, שכולכם יודעים, שנועדה לכפור בכל הזהות האלוקית של האדם. הוא לא צלם אלוקים, הוא קוף מפותח. ומצד שני, רבי ישראל סלנטר, גאון הגאונים וחכם הרזים, שני תפיסות. כי זה לא התחולל רק שם באנגליה איפה היה דרווין, זה בכל העולם, וכמובן בראש ובראשונה בתוך עם ישראל. כשהכופרים נאחזים באותו דרוויניזם, וממילא אין דין ואין דיין, כי האדם הוא סך הכל קוף, וכמו שהקוף לא ייתן דין וחשבון, גם הוא לא ייתן. זה היה היסוד בתור הדרווין. לכן מחזיקים בעד היום, למרות שהיא נשללה לחלוטין מבחינה מדעית. ועוד יותר, מן היסוד, לאחר התפתחות הביולוגיה המודרנית של ה-DNA וכדומה, עדיין היא מקובלת, ובייחוד בישראל. וזאת למה? כי היא מייצגת מפלט פסבדו-מדעי, זה לא מדעי, אבל עמך לא יודעים להבדיל, שמציגה את האדם כחיה מן החיות. וממילא, ברור שאין לו לא עולם הבא, ברור שאין לו דין ואין לו דיין, וזה הכל. ולעומת זאת, בישראל סלנטר מציג בדיוק הפוך. את הגדלות של האדם, את האישיות של האדם, את המחויבות של האדם, את האחריות של האדם. שתי תפיסות מנוגדות. זה לעומת זה עשה אותם מאלוקים. הקדוש ברוך הוא לא משאיר צד אחד ריק, כי אז המאבק ייכשל, ייכשל. אם אין חפץ חיים, טרוצקי ינצח, וכמובן גם להפך. אם אין אישהו דומיננטי בצד של הקומוניזם וכל הכופרים, חפץ חיים וכל צדיקי דורות ינצחו. וככה אם נמשיך כבר להווה, שכבר אנחנו כן קצת מכירים, שימו לב טוב. כולם מודים, אחרון המנהיגים, החילונים היה בן גוריון. אתם כולכם נולדתם אחריו, אתם לא יודעים מה זה ומי זה. אני עוד זכר אותו בתור ילד. מנהיג חזק. כולם פחדו ממנו. מנהיג כריזמטי, ששם לו למטרה לעקור את הדת, מטרה. לכן כל הסיפור של ילדי טהרן, וילדי תימן, וילדי מרוקו, וכל הדברים שנעשו בכפייתיות, כולל הצבא, שהוא קרא לו בן גוריון כור ההיתוך. אתם שומעים? הצבא זה לא עניין של מלחמה, שמירה, ביטחון, כור ההיתוך. מה זה כור היתוך? כור היתוך זה שורפים. את מה? את הנשמה. זה מה שנעשה, שלא תהיה טעות. לפחות 90%, ואני ראיתי את זה, שכנים שלי, חברים שלי, הכל, 90% מאלה שנכנסו לצבא עם כיפה, אחרי חודשיים זרקו אותה, לא אחרי שנתיים, חודשיים. ראינו את זה.
ומצד שני להבדיל בין קודש לכל חזון איש. אישיות אדירה שלא הייתה כבר דורות לפני כן. ולמרות שאין לו צבא ומשטרה ושבק וכל הכלים האדמיניסטרטיביים והכוחנים שיש לבן גוריון, הוא מאזן את זה. בפגישה ההיסטורית, כשהגיע בן גוריון לבית של חזון איש, לשכנע אותו שיסכים לגייס את הבנות. כי חזון איש פסק הלכה למעשה, שזה יהרג ועל יעבור. ואמר לאחותו, אשתו של הסטייפר, שאם יבואו לקחת את הבנות שלה, היא צריכה למסור את הנפש. ובן גוריון בא לשכנע אותו שהיא קנה. ואמר לו בן גוריון לחזון איש, לנו יש ארץ צבא, יש לנו משטרה, לכם אין שום כוח. אתה לא מבין שאני אנצח אתכם, של מה כל המאבק הזה? ענה לו חזון איש, הצבא שלך והמשטרה שלך הם טובים למי שמפחד למות. אנחנו לא מפחדים למות. פשוט מאוד. ומי ניצח? חזון איש. לכן החוק היחיד שעד היום לא קוים זה חוק שירות לאומי. שהחזון איש פסק שדינו כמו צבא בדיוק, יהרג ולעבור. מאבק, אתם רואים את הכוחות. מאז, בלי לפגוע בכבודם, או כן לפגוע בכבודם, כל המנהיגים האחרים שהיו מאז הם בכל דור יותר נמוכים. רדודים. אז כמובן, גם בצד השני אותו דבר. גם בצד של הקדושה. כששמע רבינו הרב מבריסק שהחזון איש הסתלק, וזה דבר פתאומי, דבר פתאומי, הוא ישב על יד הבית ככה על הספסל, ופתאום הגיע תלמיד שלו, מצא אותו מת, קראו לרופא, כבר לא הספיקו, לא שהוא היה חולה, מת פתאום. שמע את זה, זה היה בערב שבת. שמע את זה הרב מבריסק, הוא הסתגר, ואחרי זה אמר, עולם בלי חזון איש זה לא אותו עולם של עם חזון איש, מהיום מתחיל עולם אחר, כך אמר, גדול הדור הרב מבריסק, מהיום זה עולם אחר. אז אתם רואים איך שכל הזמן נשאר אותו איזון, אותו איזון. אין מה לשוות את ראשי הממשלה אחרי זה, אם זה השרת, אם זאת הייתה גולדה, אם זה הלוי אשכול, וכמובן אלה שאנחנו מכירים אותם היום. מרבין ושרון וביבי, כל האחרים, זה כלום. לכן גם בספרות שלהם הם קוראים לזה דור הנפילים. אותו דור של בן גוריון, אותו דור של ברל כצנלסון, ואחרים, אנשים חזקים בעלי אידיאולוגיה חזקה שמטרתה את האנטי-אמונה. מה אני לא זוכר עד עכשיו? פעם מוצא שבת, מוצא עם כיפור, אמרו ברדיו, שהייתי עוד ילד, שבן גוריון בילה את היום הכיפורים בבסיס צבאי, הוא הרי שר הביטחון וראש הממשלה. והוא עשה את הצום עם הצבא. למחרת הודיעו, דובר ראש הממשלה ביקש להודיע שהוא לא צם. זה היה חשד שף, חשדו בקשרים. הוא מצר דקלרציה, הוא לא צם. הבנתם? ולא תמצאו היום. הכל רדוד. אתם רואים כאן סימטריה במאבק. וברור שבן אדם לא יכול לעשות דברים כאלה. ועל זה כבר אמרו חז"ל, ראה הקדוש ברוך הוא צדיקים, והנה מועטים הם, עמד ושתלם בכל דור ודור. ועמד ושתלם הוא פרופורציונלי.
לכן כשאנשים מחפשים דברים לאמונה וסמינרים וכל מיני דברים וכופים ספרים, ברוך השם. אני אומר שמסתכלים במציאות הזאת רואים את האמונה הרבה יותר חזקה. הרבה יותר. כמו שאמרתי לכם, יש לי עוד הרבה שמות. זה לא הזמן להאריך, ואת רוב השמות הם לא תקים. על מאבקים מאוזנים. חופש הבחירה, שהוא יסוד היהדות. ולכן כל אחד, תשאלו, כל אחד שחוזר בתשובה, המאבק בקרבו הוא משתנה גם בתוכו בין לבין. וככל שאדם עולה, המאבק מתחזק. הוא אשר אמר החזוני זכרונו לברכה פעם לרב ברבדה, יהודי צדיק אחד גדול. הכרתי אותו, הייתי לך לשמוע את השיחות שלו, לרב שלמה ברבדה. והוא כותב שבצעירותו הוא היה בישראל אמריקאי. יום אחד היה לו איזה נס יוצא מן הכלל, וכל היום הוא הלך באופוריה. הלך לישון, הבוקר קם, לא אופוריה, לא נס, לא כלום. יום רגיל. הוא הלך לחזוני, שאל אותו, רבי, מה קרה? כשהלכתי אתמול לישון הייתי ספוג אמונה, בוער באש האמונה. וקמתי הבוקר, יבש לגמרי, כלום, כמו בוקר רגיל, מה קרה? אמר לחזוני, נכון. אילו היית נשאר בדרגת האמונה של אתמול, שאתה רואה בעליל את האמונה, מבשרי, איך זה אלוקיי, כבר לא הייתה לך בחירה חופשית עד סוף החיים. מה עשה הקדוש ברוך הוא? בלילה הכניס לך יצר חדש, שיהיה שווה ליצר טוב של היום. אם היה נשאר לך יצר הרע של אתמול ויצר טוב של היום, המאבק סגור. נגמר. לכן כמה שאדם עולה קצת בקדושה, הוא מרגיש מאבק יותר חזק.